היום נכין ג'ויסטיק או סליידר כדי לשלוט בסיבוב של פאפט פין. וגם איך להקליט אנימציה לכל פרופרטי עם העכבר. אז נתחיל עם קומפוזיציה חדשה, נקרא לה The Mona Mouse Movement, והבאתי קובץ פוטושופ שהכנתי מראש שמכיל שתי שכבות, אחת של המונליזה גזורה מהרקע ועוד אחת רק של הרקע. אני יכול להנפיש את הדמות סופר במהירות עם הפאפט טול, ואפילו להקליט את תנועת העכבר על ידי החזקת קונטרול או קומנד במק וגרירת אחד הנעצים. וזה טריק שיעבוד על כל נעץ שיש לו פרופרטי של פוזישן. הבעיה היא שאני רוצה להקליט את הרוטיישן של הנעץ, וקונטרול פלוס גרירה עובד רק על פוזישן. אז אני אבדל את הפאפט בינתיים ואעתיק את שכבות התמונה לקומפוזיציה שיצרתי קודם. נסדר קצת מיקום וגודל כדי לכבד את המעמד. נשכפל את הרקע ונוסיף לו Fast Blur. נצייר שכבת צורה של קו. ונצייר עיגול בשכבה נפרדת. נגרור את העיגול תוך כדי הוספת קונטרול או קומנד במק כדי למגנט את המרכז שלו לקצה הקו. נפתח את חלון האקספרשן על ידי אלט קליק על הסטופר ונדביק את הקוד שמופיע בדסקריפשן. האקספרשן הזה יגדיר את הגבולות בהם הכדור יכול לזוז והוא מותאם לקו שציירתי אצלי. הסבר מפורט איך להתאים את האקספרשן לפי הקו שאתם ציירתם יופיע בסוף הסרטון. עכשיו נבחר את השכבה של המונליסה ואת כלי הפאפט. אני דוקר כמה נעצים בקצוות דווקא כדי שלא יזוזו, ובשביל ההנפשה של הראש אני רוצה נעץ מסוג בנד. ועכשיו אני רוצה לקשר בין מיקום העיגול לסיבוב של הראש. כדי לשמור על הסדר נסמן את הפרופרטי של רוטיישן, ונלחץ דאבל S במקלדת כדי להסתיר את כל שאר המאפיינים. עכשיו אפשר לקשר את הרוטיישן של הנעץ ל-Y פוזישן של הכדור. נפתח שוב את חלון האקספרשן ונדביק את הקוד השני שמופיע בתיאור הסרטון. השתמשתי פה בפונקציה ליניאר כדי להמיר נתונים של מיקום לנתוני סיבוב. אנחנו מגדירים הגבולות האינפוט, יעני מה טווח התנועה של הכדור, ומה האוטפוט, שזה בכמה מעלות הראש יסתובב בהתאם למרחק שעשה הכדור. עכשיו אנחנו רוצים להקליט אנימציה לראש בעזרת הזזת העכבר, ובשביל זה נשתמש בכלי עתיק של אפטר אפקט שנקרא Motion Sketch, שמתחבא בתפריט Window שובב, וכששכבת הכדור בחורה נלחץ על Start Capture ונתחיל לגרור את הכדור למעלה ולמטה. חלון ה-Motion Sketch יקליט את תנועת העכבר בזמן אמת, ייצור קיפרמים של פוזישן על הכדור, והאקספרשן שהגדרנו על הנעץ ימיר את תנועת העכבר לסיבוב של הראש. עכשיו אפשר להסתיר את שכבות הג'ויסטיק שיצרנו, או להגדיר אותן כשכבות גייד ואז לא יראו אותן בעיצוב. אז אנחנו צריכים לברר דבר אחד לפני שניגשים לקוד, וזה מה המיקום X ו-Y של קצוות הקו. נפתח את האקספרשן בפוזישן של הכדור, נכתוב במשתנה X את ערך ה-X של הקו, ובפונקציה clamp נגדיר שאנחנו רוצים להשפיע רק על ציר ה-Y, בין הנקודה הגבוהה ביותר לנקודה הנמוכה ביותר על הקו. ובשכבה של הנעץ נתקן את הערכים של פונקציית הליניאר. נקבע כמה הראש יזוז במעלות, מהו טווח התנועה של הכדור שיקבע את הזווית של הראש, ולאיזה פרופרטי באיזו שכבה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים כדור. זהו, עכשיו אתם יודעים את מה שלא ידעתם קודם. אם יש לכם שאלות, תכתבו לי בתגובות, אם אתם רוצים לדעת עוד, אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, תכתבו לי, אחרת איך אני אדע. אנחנו נתראה פה גם בפעם הבאה. ביי.